כמו משה רבנו? לא יודעים מה גבירות, משה דור. שבת, כן, מלזעוק, ראש הדברות משה. רפואה קרובה לבוא קול. רפואה קרובה לבוא קול. מה זה אומר? משה קול? כן, כל השם עליי, כל השם בכוח, שבעה קולות. זה משה רבנו, משה רבנו, זה רפואה שם, משה רבנו. כל השם. משבת אם מלפרוק, הוא רפואה קורא בו. זה אבי שאול. משה ידבר. זה לא יעניין לי לכל השם עושים. לא יתראה משה רבין. זה כל יתרוך אומר משהו משה רבין. לא אומר, אני לא אומר. אני בפי כל השם עושה. היי, צריך כל יתרוך, לא אני. לא מגביע את כל היתר משה רבין. כמו אני צריך להבין שלא יגביע כל היתר. לא מגביע את הכל שלי. היי, צריך להבין. אדם נראה, לא מתראה לך יותר משה משה רבין. הוא בולט מאוד שהוא כל פעם. נביא שמה,